אז עופרי, שלום, לי קוראים עומר, זה ראיון מספר 1 בסדרת ראיונות. אני אשאל אותך מספר שאלות ואני אשמח אם תעני לי, בסדר? אוקיי, מה עשית אתמול בבוקר? פתחתי שיניים והלכתי לספארי. כן, ומה עשית בספארי? ראיתי חיות שם. איזה חיות ראית? פיל. כן. איך הפיל עשה? הוא עשה כמו זאב. כמו זאב? אולי זה היה פיל זאב? אתה יודע איך עושה הזאב? איך עושה זאב? נכון. ואיזה עוד חיות ראית שם? לאן הלך האריה? לא, החיות הלכו לרופא שיניים. למה הם הלכו לרופא שיניים? כי הבטן קבעו, כי השיניים קבעו על החיות. ואיזה עוד חיות היו שם? היו שם קופים? לא, הקופים הלכו לרופא שיניים. למה הקופים הלכו לרופא שיניים? הקופים הלכו לרופא רגיל, כי הקופים אכלו יותר מדי חמץ. ואיזה עוד חיות ראית שם? ראית אולי ציפורים? לא. חוץ מפיל, היה שם חיות? לא. הפינגווינים היו או שהם היו עפו? פינגווינים? לא, הפינגווין לא היה. אז מה כן היה? מלך החיות. מלך החיות? איך קוראים למלך החיות? אריה. כן, הוא היה? מה קוראים לו? אריה, בוא הנה. לא, אריה. אריה? את יודעת שאריה זה חתול מאוד מאוד גדול? את יודעת את זה? סוג של... ואת יודעת שגם נמר זה חתול מאוד גדול? ויודעת שטופי זה חתול מאוד מאוד קטן? מכירה את טופי? מי את יותר אוהבת? את טופי או את חתול ג'יני? חתול ג'יני. נכון, הוא החתול שלך, אבל אני מאוד אוהב את טופי, כי היא החתולה שלי. את יודעת שכל יום אני נותן לטופי אוכל? מה טופי אוכלת? לא יודעת. היא אוכלת אוכל חתולים. ואת יודעת מה בילי וורד אוכלות? כן. מה? אוכל כלבים. נכון, ומה ריטה אוכלת? לא יודעת. מה היא אוכלת? אוכל כלבים. ומה אריה אוכל? מה אריה אוכל? לא יודעת. אוכל לאריות. ומה הקופים אוכלים? לא יודעת. בננות. אוכלים חמץ. למה? בננות זה לא חמץ. את צודקת. הם אוכלות... מה זה חמץ? כן, תגידי לנו. חמץ זה טיריוס. צ'יריוס זה חמץ. מה עוד זה חמץ? גלידה זה חמץ. לא, גלידה זה לא חמץ. שוקולד חמץ. לא, גם שוקולד הוא לא חמץ. מה, כן חמץ? בלונים חמץ. לחמניה זה חמץ? לחמניה חמץ. נכון. למה חמניה זה חמץ? כי עושים את זה מקמח שטפח. עושים לחם ולחמניות ובגטים וכל הדברים האלה עושים מקמח שטפח. ולכן זה חמץ, גם צ'יריות. אבל מצה זה חמץ או לא? לא. נכון, כי מצה, נכון, מצה היא שטוחה, היא מאוד מאוד דקה. היא מאוד מאוד דקה בגלל שהיא לא טפחה, ובגלל זה היא לא חמץ. וזה עד כדי כך פשוט. ואני שאל אותך עוד שאלה, מלפפון זה חמץ? לא. ועגבניה זה חמץ? וגלידה? ושניצל? אז ככה, אם עושים שניצל מפירורי הלחם, אז הלחם זה חמץ. צריך לשים לב, אוקיי? תזכרי את זה לשנה הבאה. זה מזכיר לי שיש לי תכף קינוח שיש בו גלידה. אני רוצה קינוח. את רוצה לעזור לי להגיש לכולם קינוח? כן. יאללה, קדימה. גם אני רוצה קינוח. בסדר. אני הולכת להכין, ואחר כך שתגמרי לדבר עם עומר, אז תוכלי לבוא לעזור לי. אבל סיימתי, אני רוצה לעזור לסבתא. ואני רוצה גלידה.